שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות פרדות גם הן אינן צורות. אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, אני תמיד זוכר שאת הדרגת רב סרן קיבלתי מאביגדור קהלני במשרד ביום האחרון של פה. ותראו, עלה התלמיד הרבו. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, כמו חופים. בשקט, באחווה שלום. נו, מה? שעה טובה? מה אומרים? הרמטכ"ל? זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת כבוד שר הביטחון, רב אלוף במילואים משה בוגי יעלון, ראש המטה הכללי רב אלוף גדי איזנקוט, יושב ראש האגודה למען החייל מר אביגדור קהלני, הרמטכ"ל לשעבר רב אלוף במילואים בני גנץ, יושב ראש הוועד המנהל של האגודה למען החייל וקרן ליבי, האלוף במילואים יורם יאיר יאיה, מנכ"ל משרד הביטחון האלוף במילואים דן הראל, אלופי צה"ל בעבר ובהווה, משפחת קהלני היקרה, אורחים מכובדים מאוד, קהל נכבד. אל הנגנים יצטרפו עתה זמרי התזמורת גל פרל ועידן תמלר לשיר אני נשבע לך, הלחן של אבי ומדינה, המילים אביגדור קהלני. אני ילדך, אני נשבע לך, אמוד בשערייך, ואני נשבע לך, אספר בשבחייך, ואני ניצב בך. אביגדור כתב את השיר בעודו שר באחת מישיבות הממשלה. את השורה על האח שנפל הקדיש לאחיו עמנואל וליוני נתניהו זכרם לברכה. מכובדיי, הערב אנו נפרדים מאביגדור קהלני בתום 8 שנים של הנהגת האגודה למען החייל. וכבר בתחילת הערב אנו מבקשים לומר תודה לרעייתו דליה, העומדת לצידו בכל השנים ותומכת בעשייה החשובה. למה אני פותח בדברים האלה? כי בעצם, איך אמר קהלת, דור הולך והארץ לעולם עומדת. כאן 2, דוח בקו. כרגע אנחנו שולטים במצב. רות, מגיעים פה כלים נוספים, באמת קצת מתפתח מאוד. הארטילריה נכבשה. אנחנו עכשיו בעיצומה של התקפת הנגד. הוא זכה גם בעיטור המופת וגם בעיטור הגבורה. הוא כותב רק בעת ירוק. הוא כתב 4 ספרים והוא חותם בכתיבת שירה, וההיכרות הראשונה שלו עם האגודה למען החייל הייתה בבית חולים כאשר שכב פצוע קשה, והאגודה הפיקה ברית מילה לבנו. אם דרך לך וידעת את סופה,